היי, זה אוסיף, ואני רוצה לצאת בהצהרה אמיצה. ביטחון עצמי גבוה זה הדבר הכי חשוב בחיים, נקודה. זה משפיע עלינו בכל תחום בחיים. בין אם זה במערכות היחסים הרומנטיות שלנו, בין אם זה בהצלחה הכלכלית שלנו, הקשרים החברתיים שלנו, ובין אם זה פשוט העושר הכללי שלך בחיים. זה משפיע על כל אחד מהתחומים האלה. איך לפתח ביטחון עצמי גבוה? פתיח ומתחילים. האם אי פעם טעית אם מגיע לך יותר מלהחליק ימינה ושמאלה ללא תוצאה? האם אי פעם חלמת לקסם מערכות יחסים מתוך מקום של חופש ובחירה, ובלי להתפשר או להתבאס? קוראים לי אוסיף גונן, ובשנים האחרונות עסקתי בדיוק את זה. הערוץ הזה הוא בשבילך? אז הנה זה בא. אז כדי להבין למה ביטחון עצמי גבוה הוא כל כך חשוב לחיים שלנו, אנחנו קודם כל צריכים להבין מה ביטחון עצמי גבוה אומר. אז ביטחון עצמי גבוה אומר כמה דברים. הדבר הראשון, הוא אומר שאני מרגיש שאני ראוי. אני ראוי לכל הדברים הבסיסיים והחיוניים בחיים. אני ראוי לאהבה. אני ראוי להצלחה כלכלית. אני ראוי להיות בריא. אני ראוי לכל הדברים הבסיסיים האלה, לא כי אני מיוחד, לא כי אני שונה מאחרים, לא כי אני יותר טוב מאחרים, אלא כי אני בדיוק כמו כל אחד אחר. כי לדברים האלה כל אחד ראוי, לכל אחד מגיע. ואין סיבה שלא, כי יש כל כך הרבה מהם. יש כל כך הרבה כסף בעולם, שאין שום סיבה להישאר רעב. יש כל כך הרבה אהבה בעולם, שאין שום סיבה להישאר מחוסר אהבה, נכון? יש כל כך הרבה בחורות, כל כך הרבה הזדמנויות, כל כך הרבה אפשרויות, אין שום סיבה שאני לא אצליח, אין שום סיבה שלי זה לא יגיע, ושוב פעם, לא כי אני שונה ומיוחד, אלא להפך, כי אני כמו כולם, כי זה מגיע לכולם. הדבר השני שביטחון עצמי גבוה אומר, זה שלא רק שאני ראוי לזה, אני מספיק טוב בשביל זה. אני לא צריך להיות מישהו אחר בשביל זה. אני לא צריך להיות משהו אחר. אני, כמו שאני עכשיו, גם אם אני לא מושלם, עם הפגמים שלי, אני ראוי לזה ואני מספיק טוב בשביל מה שאני ראוי לו. אני לא צריך להשתנות. זה לא אומר שאני הגרסה הלוזרית שלי שאומרת, אוקיי, אפשר לשנן לאחור, לא לעשות כלום ופשוט זה יבוא אליי כי אני הרי ראוי לזה ואני מספיק טוב. לא, זה מה שאני, כן, אני דוחף קדימה. אני רוצה להיות הגרסה הכי טובה של עצמי. אני רוצה להשתפר. אני רוצה ללמוד. אבל זה לא אומר שכרגע מי שאני זה לא מספיק טוב כדי לקבל את הדברים האלה. כי זה קצת טריקי. אז אני מספיק טוב בשביל זה. והדבר השלישי שביטחון עצמי גבוה אומר, זה אומר שלא רק שאני ראוי לזה, לא רק שאני מספיק טוב לזה, אני גם מבין שלאורך החיים, אוקיי? יש לי מה שנקרא self-trust. כי shit is gonna happen. Shit happens, אוקיי? יש צרות, יש בעיות, פתאום קורונה, פתאום מפטרים בעבודה, פתאום יש כל מיני דברים. וזה חלק מהחיים, ואני סומך על עצמי, כי יש לי את האמון בעצמי שכשזה יקרה, אני אדע להתמודד. אני אמצא את הפתרון. אני אסתדר. אני אדע ללמוד את מה שצריך. יש לי את האמון בעצמי שאני מסוגל לכל הדברים האלה. אז זה ככה כמה דברים שחשוב להבין לגבי ביטחון עצמי גבוה בקצרה. עכשיו, מה ביטחון עצמי גבוה לא אומר? ביטחון עצמי גבוה לא אומר שאני תמיד מרגיש בטוח בעצמי. ביטחון עצמי גבוה לא אומר שאני לא חושב שיש לי פגמים. ביטחון עצמי גבוה לא אומר שכשאני רואה את הבחורה המאממת הזאת אני לא מפחד. זה לא מה שביטחון עצמי גבוה אומר. ביטחון עצמי גבוה לא אומר שאין לי ספקות לגבי עצמי, שאני לא חושב לפעמים שאני אכשל. כל הדברים האלה זה לא ביטחון עצמי גבוה, אוקיי? מישהו שיש לו ביטחון עצמי גבוה הוא מפחד, הוא לפעמים מרגיש לא שלם עם עצמו, הוא לפעמים מהסס, הוא לפעמים הוא רואה את הבחורה הזאת והוא חושש, והוא לא יודע מה להגיד, זה בסדר, אוקיי? ביטחון עצמי גבוה אומר שאני מבין את כל הדברים האלה, אני מקבל אותם, אני לא מתנגד אליהם, ואני בסדר איתם. אני בסדר עם זה שאני מפחד, אני בסדר עם זה שאני לא יודע מה להגיד, אוקיי? אבל כמו שאמרנו, יש לי את ה-self-trust, שאני יודע להסתדר, שאני יודע להתמודד. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? למה זה משפיע על כל אספקט בחיים שלנו? כי בעצם בסופו של דבר אנחנו מקבלים את מה שאנחנו מאמינים שמגיע לנו לקבל. כי את מה שאני מאמין שאני ראוי לו. והצורה שזה עובד היא מאוד פשוטה. יש לי ביטחון עצמי מסוים, כן? והוא בעצם גורם לי להאמין בעצמי בצורה מסוימת ולהאמין במה אני יכול להצליח ומה אני לא יכול להצליח ברמה מסוימת, אוקיי? וזה משפיע על הפעולות שאנחנו לוקחים. והפעולות שאנחנו לוקחים משפיעות על התוצאות שאנחנו מקבלים, כן? והתוצאות שאנחנו מקבלים משפיעות על הביטחון העצמי שלנו. אז למשל, אם יש לי ביטחון עצמי נמוך, אז אני אקח פעולות מסוימות, אוקיי? מראש שנועדו לכישלון, אוקיי? ואז כשאני אכשל, אני אגיד לעצמי, הנה, נכשלתי, ידעתי שאני אכשל, ואז הביטחון העצמי ירד עוד יותר.
ולכן אני אומר, הצלחה מביאה הצלחה, כישלון מביא כישלון, וזה קורה כל כך הרבה פעמים לגברים שניגשים לבחורות, אז לצורך העניין אותו בחור ניגש לבחורה, היא דוחה אותו, אז אומר, הנה, ידעתי שהיא תדחה אותי, ואז בעצם הוא פחות מאמין בעצמו, הוא פחות מאמין בעצמו, הוא משדר פחות ביטחון בפעם הבאה שהוא ניגש, ואז הבחורה כבר מריחה את הדם שלו מקילומטרים ודוחה אותו, ואז הוא עוד יותר פחות מאמין בעצמו, ואז יכול להיות שהוא ייגש להרבה בחורות ויגיד לו, אבל הנה, אני עושה הכל נכון, אני ניגש והכל, אבל עמוק עמוק בלב הוא לא באמת מאמין שהוא הולך להצליח, ואם הוא לא מאמין שהוא הולך להצליח ושהבחורה תזרום איתו, למה שהבחורה תאמין בזה? עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה לדבר איתך על ששת עמודי התווך של ביטחון עצמי גבוה. אבל לפני שאני אעשה זאת, תרגיש חופשי לחוץ עליק למטה ולהצטרף לקבוצת הפייסבוק החינמית שלנו. זאת קבוצה חינם, שם אני נותן ערך אקסקלוסיבי מדי יום שאני לא יכול לתת כאן ביוטיוב. אז לחץ עליק למטה ותצטרף לקבוצה. אז ששת עמודי התווך של ביטחון עצמי גבוה. מה הם? אז עמוד התווך הראשון זה בעצם לחיות בתודעה. למה אני מתכוון פה? אחד התסמינים של ביטחון עצמי נמוך זה שאותו אדם חי בערפל. הוא סוג של לא באמת חי בתודעה כלפי החיים שלו. איך זה בא לידי ביטוי? אז לצורך העניין, אותו בחור יודע שלא הולך לו כל כך עם בחורות, שהוא לא משיג את המערכות יחסים שהוא רוצה, אבל הוא לא מתמודד עם זה, הוא לא מודה בזה בפני עצמו, הוא כאילו מטטה את זה מתחת לשטיח. הוא אומר, כן, כשאני אסיים את הלימודים, אז אני אתמודד עם זה, או אז ייפטר מעצמו, או זה פשוט יסתדר, והוא לא באמת אומר לעצמו מה המחשבות שלו, מה הרגשות שלו, מה מתסכל אותו, הוא לא, בינו לבין עצמו הוא לא מודה בדברים האלה, כי הוא לא רוצה להתמודד עם האתגרים, כי האתגר יכול להוביל לכישלון, ויכול להוביל בסופו של דבר, האגו שלנו לא רוצה את זה, נכון? הוא מפחד. אז אותו באדם לא לגמרי חי במודעות כלפי החיים שלו, הוא מסתיר רגשות בפני עצמו, הוא מסתיר מחשבות בפני עצמו, הוא לא לגמרי חי במודעות כלפי מה שמפריע לו, מה שלא בסדר, מה שדורש תיקון, הוא מטטה מתחת לשטיח בתקווה שיום אחד זה ייפטר, אבל להפך, ככל שמטטים מתחת לשטיח, העבודה הולכת ונהיית יותר קשה בעתיד. עמוד התווך השני זה לדעת לקבל את עצמך, אוקיי? מה זאת אומרת לדעת לקבל את עצמך? אז בסופו של דבר אני קורא לזה להיות החבר הכי טוב של עצמך. זאת אומרת שכשאתה עושה טעות, אתה מקבל את הטעות הזאת. כשאתה מפחד, אתה מקבל את זה שאתה מפחד. אתה לא מנסה להתנגד לרגשות שלך. אתה לא מנסה להסתיר את הפגמים שלך. אתה לא מנסה בעצם להתנגד לפגמים שלך. אתה מקבל את עצמך כמו שאתה, לטוב ולרע. אתה מבין שאתה לא מושלם, אבל אתה perfectly imperfect. אתה לא מושלם בצורה מושלמת. אוקיי? ואתה גם לא מתנגד לזה שאתה מתנגד. מה הכוונה? אז לפעמים גם יש לנו איזושהי התנגדות, אוקיי? למשל, הדוגמה המושלמת, נגיד אני מפחד לגשת לבחורה, אז הרבה אנשים ינסו להתנגד לזה, ואני אומר, לא, אל תתנגד לזה, תקבל את זה שאתה בכלל מנסה להתנגד לזה, תבין שזה בסדר, שזה טבעי, ואז במקום שאתה בעצם מקבל את זה, אז יהיה הרבה יותר קל לך לעבוד ביחד עם זה, ובעצם להצליח. עמוד התווך השלישי זה בעצם לקיחת אחריות כלפי החיים שלך וזה בעצם המעבר מלהיות פסיבי להיות אקטיבי ואני קורא לזה המעבר בין מנטליות הקורבן למנטליות של ווינר אוקיי, אז מי זה אותו קורבן? הקורבן זה אותו אחד שהוא ריאקטיבי לחיים הוא תמיד מתלונן, הוא תמיד מאשים אחרים זה תמיד לא הוא, אוקיי? זה תמיד איזשהו פקטור חיצוני ואתה תשמע הרבה גברים נמצאים במנטליות הקורבן ולמה האמת רוב האוכלוסייה נמצאת במנטליות הקורבן איך מריחים מנטליות של קורבן? זה אותו אחד שאומר, נשים רק רוצות כסף בחור עם שש קוביות, זה הישראליות האלה שלא יודעות לתת כלום, זה ביבי נתניהו, זה בנט, זה תמיד איזשהו גורם חיצוני שהוא השם, אבל לא אני. וווינר מנטליטי זה 100% לקיחת אחריות. לא משנה אם זה אשמתי או לא אשמתי, זה אשמתי. זה אחריותי. אני היחידי שאחראי על החיים שלי, על ההצלחה שלי, על האושר שלי. אוקיי? אף אחד אחר לא אשם בזה. האם אני אשם שיש קורונה? לא, אני לא אשם בזה. אבל מה אני עושה עם זה, זה אשמתי. אני יכול להיות כמו כל אחד משאר האנשים שפשוט מתלונן, כן, שוואלה, זה לא בסדר, צריך לתת לנו פיצויים, צריך... או שאני יכול פאקינג לקחת פעולה, לשנות את הפעולה שאני עושה, לפתור את הבעיות שלי בעצמי ולא לסמוך על אחרים. אז זה לקיחת אחריות כלפי החיים שלך. עמוד התווך הרביעי זה בעצם אסרטיביות. אסרטיביות מבחינתי זה היכולת שלך
לעמוד על שלך, היכולת שלך להציג את הדעות שלך, לעמוד על הדעות שלך, לעמוד על מי שאתה, אוקיי? לדעת מה מגיע לך ולעשות הכל כדי לקבל את זה. לדעת לקבל גם לא כתשובה, לדעת להעיז, לדעת להילחם על מה שחשוב לך, שבעיניי אגב זו תכונה גברית מאוד מאוד מושכת. וזה בעצם גם היכולת לא להתכופף, אוקיי? לא להתקפל. זאת אומרת, כשאתה בא ושם את עצמך, אוקיי? מה שנקרא out there, ומישהו בעצם ינסה להילחם בזה לצורך העניין, אוקיי? למשל, אתה אומר מה שאתה מאמין בו, ופתאום מישהו מנסה להקטין את זה, או להגיד שזה לא נכון, או מה שזה לא יהיה. זה בעצם היכולת לעמוד על שלך ולא לוותר, לא להתכופף, לא להתקפל, כן? עכשיו, הרבה אנשים מתבלבלים בין אסרטיביות לאגרסיביות. אלה שתי דברים שונים. ובעצם, אסרטיביות זה לדעת לעמוד על שלך ולהילחם על מה שחשוב לך, אבל בצורה שהיא גם נעימה לצד השני, אוקיי? בצורה שלא גורמת לצד השני להרגיש בלוז סיטואשן. אגרסיביות זה פחות או יותר אותו הדבר, רק שאתה גורם לבאדם השני להרגיש לא בנוח, אוקיי? אז יש הבדל גדול בין אסרטיביות לאגרסיביות. אני לא מדבר על אגרסיביות, אני מדבר על אסרטיביות. עמוד התווך החמישי זה לחיות את המטרות שלך. אחד התכונות הכי בולטות אצל אנשים שהם באמת בטוחים בעצם, זה שהם חיים את המטרות שלהם, זה שהם הולכים אחרי מה שחשוב להם. וכשאתה לא עושה זאת, אתה ליטרלית מוריד לעצמך את הביטחון העצמי. כי מה אתה משדר לעצמך? מה אתה משדר לתת מודע של עצמך? שאתה לא מספיק ראוי, שאתה לא מספיק מסוגל, שאתה לא מספיק מעיז, נכון? אז בעצם אתה משדר לתת מודע שלך שאתה לא מסוגל, שאתה לא ראוי, ובעצם זה ספירלה שלילית. אבל כשאתה הולך אחרי המטרות שלך, אוקיי? כשאתה מעיז, מה אתה משדר לתת מודע שלך? אתה משדר שאתה מאמין בעצמך, אתה משדר שמגיע לך, שאתה ראוי, אוקיי? ואחד הדברים הכי חשובים לאנשים שיש להם ביטחון עצמי גבוה, זה לשאול את עצמם כל הזמן, האם אני בדרך לאן שאני רוצה? האם אני הולך אחרי מה שחשוב לי? למה אני הולך אחרי מה שחשוב לי? מה גורם לי לפעול? איך אני הולך לפעול, נכון? אלה שאלות שכל הזמן אנשים שיש להם ביטחון עצמי גבוה שואלים את עצמם. אז עמוד התווך החמישי זה ללכת אחרי המטרות שלך, ועמוד התווך השישי והאחרון זה להישאר נאמן על עצמך. זה יושרה עצמית, להישאר אותנטי, להישאר מי שאתה. לא לנסות לשנות את עצמך בגלל איזשהו טרנד. לא לנסות לשנות את עצמך עבור אף אחת אחרת. לא לנסות לשנות את עצמך כדי להשיג דבר כזה או אחר. אתה זה מי שאתה, לטוב ולרע. יש כאלה שאהבו את זה, ויש כאלה שלא אהבו את זה. ואלה שלא, זה לגמרי בסדר, ביי ביי. כי אנחנו לא מנסים לרצות אותם. אבל אלה שיאהבו אותנו, יאהבו אותנו הרבה הרבה יותר. ויאהבו אותנו עבור מי שאנחנו באמת. אז זה בעצם להישאר נאמן אל עצמך, נאמן על העקרונות שלך, נאמן אל המטרות שלך, נאמן אל מי שאתה מבפנים באמת. אוקיי? אז אלה ששת עמודי התווך. עכשיו, יש עוד דבר שהוא מאוד מאוד חשוב להבין לגבי ביטחון עצמי גבוה. ביטחון עצמי גבוה לא מתפתח כשאתה יושב לבד בבית, מאחורי המסך ורואה סרטונים שלי, או קורא ספרים או שומע פודקאסטים. ביטחון עצמי גבוה מתפתח כשאתה לוקח פעולה ואתה מיישם את ששת עמודי התווך שדיברנו עליהם היום. עכשיו, אם אתה בחור איכותי בראש הכתפיים ואתה רוצה לעבוד על הביטחון העצמי שלך, ואתה רוצה לצאת ליותר דייטים, אתה רוצה שהדייטים האלה יהיו יותר מוצלחים, שתדע לנהל שיחה יותר טובה, ושכמובן הדייטים האלה יובילו דייט שני, שלישי, ובסוף גם למערכות יחסים, אני מזמין אותך לתאם שיחת ייעוץ חינם אחד על אחד איתי, אוקיי? כל מה שאתה צריך לעשות זה ללחוץ על לינק למטה, לבחור יום, לבחור שעה, ואני או אחד מהנציגים שלי נחזור אליך לשיחה קצרה, ואנחנו נטו נשאל אותך כמה שעות קצרות כדי לראות אם ואיך אנחנו יכולים לעזור לך בצורה הטובה ביותר. ובמידה ונראה ואנחנו אכן יכולים לעזור לך, אנחנו נתאם לך שיחת ייעוץ חינם. אז שיחת סלינק למטה, ואני אראה אותך בסרטון הבא.